הטייקון הגדול נגד הצנחן המיתולוגי. אתה אוליגרך, עשיר ככורך, מה אתה רוצה ממנו? הערב, מיקי רוזנטל יוצא אל המדבר ומביא את הסיפור הלא נתפס של המלחמה. אין פה כל עניין להיות אלים. על פונדק המאה ואחת. אם היית פוגש את בינו צדיק, מה היית אומר לו? לא הייתי מתקרב אליו. השבוע עם מיקי רוזנטל, הערב בשמונה.